אני בדרך כלל לא יוצאת. אני רוצה לגרור אותה היום למסיבה. כן, למסיבת פורים. אני לא באמת, יש לי הופעה, אני בן אדם עובד, אני הולכת לעשות כסף. לא בן אדם עובד, את בן אדם עייף, שכבר עבד עליו הכלח. גם נכון. Un, dos, tres, un pasito para adelante, María.